הנה את. אני צריך לדבר איתך. כן, אנחנו באמת צריכים לדבר. אלינור, אני נוסע היום. נוסע? לאן? להצטרף להקמה של יישוב חדש בנגב. כמה חבר'ה מהאזור יורדים לשם היום. בנגב? כן, הם הציעו לנו להצטרף לרכב שלהם. הם יוצאים היום בערב. הציעו לנו. אני רוצה שתבוא איתי. הם רצו לנסוע כבר לפני כמה ימים, אבל ביקשתי מהם לחכות והם הסכימו. והנה עכשיו שהמזוודה כבר נמצאת אצלכם. לא, רגע, זה עוד לא נגמר. עוד יש לנו מחר את הפעולה, אנחנו... עדיין יש לנו עוד מלא דברים לעשות. מה עם אמיל? אלינור, הפלמ"ח יסתדר בלעדייך, ואמיל ילד גדול. את יודעת, יש עוד דברים שאפשר לעשות כדי להקים פה מדינה, לא חייב הכל במלחמות. זה לא כזה פשוט, תומת. זה כן. היא בן דליפטן וון מי לייפן. תבואי איתי. נתחיל ביחד, שנינו, מחדש. כמו שתמיד חלמנו. תחשבי על זה טוב.